לנו מחשב, הוא תקע ואחרי זה נהרס. כמה נפשות אתם בבית? 7. טוב, רענן, כבר הכנו לכם, זה הערכה, רק תחתמי שקיבלתם. תודה רבה. מעולה. את צריכה עזרה? זה בסדר? מה עשיתם לי? לבן שלי, כן. בגלל שיש הרבה זומים. וזה מחשב ראשון שלו? כן. יש יש 3 ילדים. ולהחזיק היום מחשב ולקנות מחשבים באיכות כזו של i5 וזה, זה לא מעט כסף. ואני לא יכולה שהם ייקחו לי מחשב מעבודה, וזה מריבות בין האחים, וזה לא פשוט, זה זמן מבורכת. כל הורה שצריך מחשב שמשמש ללימודים, יכול להזמין במחירים מסובסדים. אם אין את האלמנט הזה של מחשב וחיבור לאינטרנט, נוצר פער דיגיטלי שבעצם מהווה מכשול משמעותי מאוד, צורך להשתלב, להשתתף חברתית ולימודית. אז אנחנו בכפר סבא, בחניון של ווסטרן דיגיטל. זה המתחשבים, הוקם פה בחניון, והאגף הזה היה החלק הראשון. אני שחר ברור, אני בן 53 עוד מעט, גר ברעננה. ביום יום אני מנכ"ל אינפיניטת ישראל, ואני יושב ראש הוועד המנהל של מתחשבים. מתחשבים זה מיזם לאומי, שהמטרה שלו זה לסגור את הפער הדיגיטלי בישראל. המיזם מתחשבים התחיל באפריל 2020, בסגר הראשון של הקורונה. באותה תקופה אני ניהלתי את מרכזי הפיתוח של ווסטרן דיגיטל, וקיבלנו פנייה מראשת מועצה עבור 12 תלמידים, שהטענה שלה הייתה קודם כל שהם מנותקים חברתית. כי מי שלא יכל להתחבר בזום, לא יכל להשתתף בכיתה יחד עם שאר החברים שלו. ומצאנו 12 לפטופים, הם בעצם הוחלפו, שודרגו, ואלה 12 הלפטופים הראשונים שנתרמו, שבעצם בזכות הדבר הזה יכלו להשתלב בכיתה. ומכאן הכל התחיל להתגלגל. כשאין ניידים חדשים או כמעט חדשים שמגיעים מחברות הייטק בכמויות, אז יש כאלה שאנחנו בתחתית הדלי, שאנחנו מנסים עדיין להשמיש מהם מחשבים, שזה נהדר, כי אחרת הם ילכו סתם לזבל. אנחנו אוספים מחשבים מחברות הייטק ומגזר עסקי, גם ממשרדי ממשלה, דואגים לשדרג אותם גם מבחינת הנראות החיצונית, גם מבפנים, מבחינת המפרט שלהם. המחשב שיכול לקבל חיים חדשים ולשרת בצורה טובה עוד 5-10 שנים, אנחנו מצליחים להביא אותו לייעוד הזה, להקטין את כמות הפסולת האלקטרונית שמוטמנת באדמה, להקטין את פליטת הפחמן. את זה אנחנו משמישים. זה משמישים, כן. אבל לפטופים שלא יכולים להשמיש אותם, אז הם משתמשים בהם לחלקי חילוף. ברוכים הבאים למפעל המשקם. מדובר באחד המפעלים הגדולים של חברת המשקם, מעסיק 150 עובדים עם מוגבלויות, במגוון תפקידים. אחת התעסוקות הכי מעניינות זה התעסוקה שמבוצעת פה, מה שנקרא המעבדה, וזה בעצם חזית הטכנולוגיה של חברת המשקם. את המעבדה השנייה החלטנו שאנחנו רוצים לעשות בצורה שתביא ערך מוסף למיזם. פנינו למשקם, הם מעסיקים אנשים עם מוגבלויות, ובחנו איתם את האפשרות שהמעבדה השנייה תהיה במפעל שלהם בירושלים. אנחנו במתנ"ס מרכז אופק, אנחנו מקיימים כאן חלוקה מרוכזת של המחשבים שהוזמנו על ידי הנהגת ההורים. אנחנו פועלים בכל פעם במספר ערים במקביל. מחשב, יש פה מקלדת, יש פה אוזניות, מיקרופון, כרטיס USB, מצלמה, מעולה. יש בפרויקט הזה עוד מספר ערכים מעבר רק למחיר. גם ילדים בכל מדינת ישראל הצליחו להרוויח מחשב, מי שלא יכל עד היום, היום יכול. החברה למתנ"סים שותפים שלנו מתחילת הדרך ועוזרים לנו להגיע למאות מרכזים קהילתיים. אנחנו מחלקים אלפי מחשבים מותאמים לעולים חדשים באמצעות מיזם משותף עם משרד העלייה והקליטה. ממש תודה רבה. תתחדשו ושיבואו ימים טובים. עד המלחמה חילקנו ממוצע של 600 ערכות מחשב בחודש, 20,000 ערכות מתחילת המיזם. ברגע שהתחילה המלחמה, הביקושים והצורך, גם של המפונים, גם של משפחות, עלה בצורה דרמטית. הקצב גדל פי 3. זה המחשב, זה המטה, ותהנו ממנו, תשתמשו בו טוב. בעצם המתנדבים שלנו התנדבו לעבוד במשמרות כפולות, 12 שעות ביום. אפשר לנו להגדיל את החלוקות מממוצע של 600 בחודש לסדר גודל של 2,000 בחודש. חמודה, בבקשה, חמודה. לראות את הכמויות של המשפחות, של המחשבים, של החלוקות, הרגשת סיפוק מדהימה. יש את הקלישאה המאוד נכונה שעדיף לתת חכה ולא דגים, אז כאן אני מרגיש שאנחנו נותנים רשת דייגים והיא ממוחזרת.